שלום. בשביל שמחה, אני כאן מהוועד. איזה ועד? מה איזה ועד? מה קרה לך? אני כשיש ועד, יושב ליד ניסים. אבא, איזה ליד ניסים? אתה יושב ליד הדלת. בדיוק. איפה דלת? איפה ניסים? באמצע. מהוועד של בית מאיר? כן, בטח. עולה. לא מתאים. נו? החבר'ה שלך הגזימו. דבר ראשון, אני בעיניים שלי ראיתי אחד זורק ולא מכניס, זורק ולא פוגע, וזה הפסד כולו שלכם. בטח ההפסד שלכם. בית"ר לקחה 2-0 מול בני סכנין. כן, זה רק עדיפה של טופי ולא פגע בפח, ואתם מלכלכים את המושב. נו, ומה עוד? לא תאמין מה תפסתי את זה בחור שלך. איפה תפסת? מה תפסת? על העץ, אצלי בחצר יושב, הוא מנסה לקלוט. נורא והיום. נו, תספר לו. כן, אנחנו יושבים בחצר, ופתאום הבנו מה העץ בחור, מעסיק לו את רשת א', רשת ג', רשת ד', כל חי, כל ברמה, כל הנשמה, אתה יודע איזה שיר הוא קלט? Yes,